מה קורה יוטיוב? והיום אני רוצה לבדוק איתכם האם המיקרופון החדש של רוד, הפרו פלאס, הוא בהחלט המיקרופון הכי טוב שיש לבלוגים ווידאו ברשת. בואו נתחיל. מה קורה יוטיוב? מה המצב כולם? ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, והיום אנחנו מדברים על... כן, כן, לא אחר מהרוד פרו פלאס. שימו לב למיקרופון המטורף הזה שיושב פה על המצלמת ולוגים שלי, ואני יכול להגיד לכם על ההתחלה, האם זה המיקרופון הטוב ביותר שאני יכול לצלם איתו ליוטיוב, לרשת, לכל מקום אפשרי שאני יכול לחשוב עליו ביצירת תוכן? כן ולא. וביחד. זה תלוי מה. תשארו בסרטון הזה ואני אסביר לכם בדיוק מה. אז קודם כל זה הדגם החדש של הרוד מייקס 6. יש כל מיני דגמים, מבינוניים למקצועיים ביותר. יש אנשים שלוקחים את הציוד שלהם הרבה יותר רציני, יש אנשים שלוקחים את הציוד שלהם פחות רציני. הדגם הנוכחי זה דגם שעולה לא מעט, הוא עולה $299 ברשת, אפשר להשיג אותו ביותר, אולי בפחות. זה המחיר שאני רכשתי אותו, והנראה לי די משתלם. הדגם החדש, בשונה מהרוד פרו, הוא הרבה, קודם כל פיזיות שלו היא הרבה יותר גדולה, הוא הרבה יותר נוכח, הוא הרבה יותר יושב על המצלמה. הוא שוקל 161-165 גרם, שזה קצת יותר מהקודם. הקודם שקל בסביבות ה-135-138 גרם, משהו כזה. אז יש לו יותר נוכחות, הוא פיזית הרבה יותר גדול, ואין ספק שהוא נוכח על המצלמה. גם הכיסוי שלו נגד רעשי רוח שופר, כמו שאתם רואים, יש פה הרבה דברים טכנולוגיים שממש ממש חשבו עליהם, הבינו מה אנחנו כיוצרי תוכן, כבלוגרים, רוצים לדעת. אני יכול להחזיק אותו ממש בה. אתם רואים את הצורה שאני מחזיק אותו? ככה בעצם אנחנו מתנהלים בבלוגינג. ובואו נתחיל עם מה שאני רוצה להגיד לכם עליו. אז הדבר הראשון זה הסוללה שלו. בסוללה שלו יש כל כך הרבה שיפורים בבית הסוללה עצמה, באיך שאנחנו פותחים את הסוללה. היה בעיות במיקרופון הקודם לפתוח את בית הסוללה, משהו שפה ממש ממש ביד אחת יכולתי לעשות את זה ופשוט להוציא את הדלת ולפתוח אותה ולהוציא את הסוללה, משהו שהיה מאוד קשה לעשות בדגם הקודם, כי זה היה נתקע בתוך המגן רוח הזה. סוללה שמספיקה ל-100 שעות הקלטה. כן, אני יודע, 100 שעות הקלטה, זה פשוט מטורף. אני לא נתקלתי בכזה דבר, ובתור אחד שצילם עם המצלמה הזאת בחצי השני של העולם ועשה לי את הוולוג בחול, באמת שזה עזר לי, באמת שזה היה דבר שנתן את הפתרון. אם הסוללה הזאת נגמרת, אתם יכולים לעשות את הדבר הכי פשוט ולקנות סוללה של טריפל-איי, לא, דאבל-איי, סליחה, דאבל-איי, וזה פשוט יחליף לכם את זה. אז נגיד אם אתם עכשיו נמצאים בחוץ, מצלמים, נגמר לכם הבטריה של ההתנה עצמה, אין שום בעיה. מחברים לזה בטריות אחרות חיצוניות שקונים בכל חנות, נגמר הסיפור. אין לכם בטריות חיצוניות, אין שום בעיה גם עם זה. שימו לב לעוד פתרון שהם נתנו לנו. יש לנו פה את ה-USB עצמו, שאנחנו יכולים לחבר אותו אל המצלמה עצמה, וככה אנחנו יכולים לקבל גם חשמל למיקרופון ולהמשיך לצלם. אוקיי, זה בהחלט מכסה את הנקודות של כמה חשמל אנחנו צריכים, ומה קורה עם כל דבר ודבר שאנחנו עושים נופל. וחבר'ה, זה קורה. בתור אחד שמצלם בחוץ, זה קורה. זה קרה לי, זה יקרה לי עוד מלא פעמים, אין מה לעשות, אנחנו אנושיים, אבל טוב שיש את הדברים האלה. המעצב של המיקרופון עצמו שהוא פרסי, שימו לב שאני גם מנענע אותו, כי מן הסתם שאני הולך איתו, אני הולך איתו בחוץ, ואני מתנועה איתו, הדבר הזה יוצר רעשים, אז הבולם זעזועים החדש, הוא עובד ממש בצורה הרבה יותר טובה מהצורה הקודמת, והדבר הזה בא לידי ביטוי באיכות של הסאונד שאני מקליט. אז אמרנו שהמחיר שלו $300, אמרנו שיש לו בית סוללה חדש, דיברנו קצת על החיצוניות הפיזית הגדולה שלו, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם מה מגיע בעצם בחבילה עצמה. בחבילה עצמה מה שאנחנו מקבלים זה את המיקרופון עצמו, סוללה, אנחנו מקבלים את הקבל הזה הקצר של רוד, ואנחנו גם מקבלים את זה בתוך קופסת פלסטיק הזאת שגם מן הסתם באה עם עטיפה אחרת. למה בעצם אני אומר לכם את הקופסה הזאת? כי כשאני הסתובבתי עם המיקרופון הזה בחול, אז רציתי לשמור עליו, ושמתי לב שאם אני אשים אותו בתיק צילום עצמו, אני לא יודע, משהו יפגע בו או לא, אז
הדבר הזה מאוד קשיח, באמת, הדבר הזה מאוד עזר לי לשים את המיקרופון בתוכו ולשמור עליו, זה קצת גדול, אבל אין מה לעשות, הדבר הזה עולה כאילו $299, אין שום סיכוי שבעולם שאני אשאיר את זה ככה, יושב לי מתנוענע בתוך התיק עצמו, אז אין ספק שזה מאוד מאוד עזר לי. אחד הפיצ'רים הבולטים זה שאנחנו יכולים בעצם לצלם, ואנחנו לא צריכים לחשוב על אם להדליק את המיקרופון, לחבות את המיקרופון, שזה מאוד מאוד עוזר. עכשיו, על מה אני בעצם מדבר איתכם? אז בואו נראה לכם איזה דוגמית קצרה. אני בעצם מדליק את המצלמה, בזה הרגע אני מדליק את המצלמה, וכשאני מדליק אותה, שימו לב מה קורה ברגע שאני לוחץ על הכפתור של ההקלטה. אתם רואים את זה? אתם רואים? היא נדלקה. ועכשיו תראו מה קורה שאני לוחץ בחזרה ואני מחבא. אתם רואים? היא יודעת להידלק ולהתקבות לבד. חבר'ה, זה פותר כל כך הרבה רגעים שאתה מצלם ומצלם, ואתה לא מבין שאתה שכחת להדליק את המנורה פה של הנורת חיווי כדי שהמיקרופון יתחיל גם לשדר למצלמה. כמה צילומים עוד היה אפשר לעשות ששכחנו להדליק את הסאונד? הדבר הזה עושה את זה אוטומטית. אין ספק שזה משהו שהוא מאוד חזק, והפיצ'ר הזה, לפי דעתי, זה כבר עושה את המצלמה הזאת ליותר שווה, בהרבה לא יודע, מכל מיני מיקרופונים אחרים. אז בואו נדבר על עוד משהו שקשור לזה. יש פה גם הרבה אפשרויות של חיבור בדבר הזה. יש המון אפשרויות של קונפיגורציה, מי שמסתכל פה. ואחד הדברים שאתם צריכים להבין זה שהדבר הזה יכול להתחבר גם לסמארטפון, יכול להתחבר גם לאייפונים, לכל דבר אחר. אבל מה שהוא כן צריך, הוא צריך חיבור אחר. הוא לא יכול להתמודד עם החיבור הזה, הוא צריך חיבור שנקרא TRRS. בשונה מהחיבור הזה, שהוא חיבור, שאם אתם רואים אותו עכשיו, זה TRS. מה זה TRS? זה בעצם שיש לנו רק שתי פסים שחורים, וב-TRRS יש לנו שני פסים שחורים, וזה אחד המטעמים שאתם צריכים לקנות. אני אישית קניתי את המטעמים המקוריים של רוד, ככה אני מרגיש שאני מקוסה מבחינת האיכות של זה. אפשר לקנות קבלים יותר זולים, כל אחד ובמה שזה מתבטא אצלו באיכות שהוא רוצה לתת. אני בנוסף לזה גם קניתי את הקבל הארוך, יש קבל ארוך של רוד, שהוא יש ב-5 מטר, יש 10 מטר, יש כל מיני אורכים שונים. אני אישית קניתי אורך שמספיק לי לחצובת הבום שלי, ולמה? נגיד עכשיו אני מראיין אנשים, ואני לא רוצה להתחיל להתעסק עם המצלמה קרובה ממני, רחוקה ממני, אז אני יכול לשים את המצלמה איפה שבא לי על חצובה, ואז עם הקבל הארוך לחבר אותה אל המצלמה עצמה, ולשים את המיקרופון שיהיה כחצובת בום מעל הראשים שלנו. ככה בעצם אני יוצר אפקט שהסאונד נשמע בצורה ממש ממש טובה, אבל אני לא צריך להקריב את המצלמה על מנת שישמעו אותנו. זה נותן עוד איזה טוויסט, ואני גם לא צריך להשתמש במקלט חיצוני שיושב עלינו, שאחרי זה איתו אנחנו צריכים לעשות את הסינק של הדיבור עם הצילום. זה חוסך המון, פשוט המון המון המון. אני רוצה שתסתכלו עכשיו על מה שיש לנו פה, שזה בעצם הנוריות חיווי וכל מה שקורה מבחינת הפיצ'רים שאפשר לעשות איתו. אז בכללי אנחנו יכולים לשים אותו על תדרים מיוחדים, כמו תדרים של הקלטה, נגיד עכשיו אנחנו מצלמים באיזה משחק כדורגל או מקום שהוא הומה אדם, אנחנו יכולים לכוון אותו שהוא יהיה בשני תדרים, תדר גבוה ותדר נמוך. התדר הנמוך בא לשמור לנו למקרים שאולי הסאונד יישרף כי יש יותר מדי רעש, בחש ודברים שקורים מסביב, ובאמצעות התדר הגבוה אנחנו יכולים לקלוט דברים שנשמעים הרבה יותר רחוק. אז בעצם הדבר הזה חוסך לנו את היכולת לקבל שגיאות או לא יודע מה, נגיד עכשיו חזרתם הביתה ואתם רוצים לשמוע את ההקלטה, פתאום אתם שומעים כזה מלא רעש וזה מלא סאונד שהוא שרוף כזה, אז יש לכם שני תדרים, אז תמיד אתם יכולים להבין שיש גיבוי למה שאתם עושים. יש עוד כל מיני אפשרויות, לדוגמה בכל מיני תדרים שונים, שאם אתם רחוקים, קרובים, או אם אתם רוצים לשים על זה את הבומים הגדולים האלה שיקלטו את הווקל שלכם, את הקול שלכם בצורה הרבה יותר טובה, שזה גם משהו שמאוד עוזר, ואני חושב שהוא נתן לי המון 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 דברים. המסנן רעשים במיקרופון החדש הזה שופר פלאים. אני יכול להגיד לכם בתור אחד שהלך עם זה בים, ברוחות, במקומות הומי אדם, זה הסאונד שהוא קולט ישירות, הם תכננו אותו ככה שהוא ידע
לזהות את הסאונד שהוא מדבר, והוא קולט גם מהצדדים, הוא קולט דרך בריינג שיש פה מסביב, ומאחורה ספציפית יש לו נקודה אחת, שהוא גם ממנה קולט את הסאונד, והוא עושה את זה בצורה ממש ממש טובה, ואני חושב שזה פשוט משהו שהוא מבורך, ובמיוחד למישהו שצילם בחול, והיה לי עם זה המון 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 בעיות, כי א', שצילמתי את הוולוג חול הזה, זה היה פעם ראשונה שצילמתי אותו, ואיזה מין דברים קרו לי, כמו לדוגמה, אני אתן לכם חסרונות קצת על הדבר הזה גם, חיסרון ראשון, ביום של הצילומים הכי טוב שהיה לי, הדבר הזה פשוט לא עבד, והוא לא עבד כי אני שכחתי להטעין אותו אחרי כמה ימים שהשתמשתי בו. עברו שעות הקלטה, אתה מקליט המון בחול, אתה שוכח מזה, ואז מה לעשות? המיקרופון לא הקליט את הרגעים הכי טובים שהיו לי. וזה, זה, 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 כאילו, אני לא יודעת איך להתייחס לזה, באמת, זה ממש הכיס אותי בהתחלה, אבל אמרתי, אוקיי, מפה אני לומד איך לעשות את זה יותר טוב. אז דבר הכי חשוב עם זה, זה תמיד לדעת שצריך לחבר אותו למתן כשאתם לא משתמשים בו, כדי שיהיה לכם מספיק חשמל, כי אל תשכחו, מתישהו זה יברח לכם הזיכרון שצריך להטעין אותו, כי יש לו המון שעות שהוא יכול לתת בהקלטה עצמה. ועוד משהו, זה גם אם אתם נתקעים בחוץ ואין לכם הרבה סוללה במצלמה, ואין לכם סוללות או כל דבר אחר שצריך לעשות כדי לגרום לזה לעבוד, אפשר גם לקחת מתן היד, לחבר אותו לפה, וזה עושה את העבודה אותו דבר. וזה ממש, ממש, ממש הציל אותי גם במתן הנייד שהייתי צריך להשתמש בו כדי להטעין את הדבר הזה. אז זה בהחלט משהו טוב. עוד חיסרון, זה שאם אני רוצה לצלם צילום סטילס, קשה לי מאוד לעשות את זה, כי החלק האחורי של המצלמה מאוד מפריע לי להיכנס לתוך הוויופיינדר, אז העינית עצמה, אז אתם רואים, זה קצת נתקע בדגם הקודם, זה לא היה ככה בדגם הקודם, זה היה ממש נעצר לנו פה, ואני לא מבין למה הם עשו את העיצוב הזה, אבל זה נראה לי קצת, לא יודע, זה לא נראה לי מספיק הגיוני, אבל אוקיי, אם זה יושב סטטי, אז לא נראה לי שיהיה עם זה בעיה. אז כמו שאמרתי, המיקרופון עצמו הוא גדול מאוד, ואין ספק שהוא עשה את העבודה בצורה מופלאה, אני לא יכולתי לקבל סאונד יותר טוב. מי שרוצה לשמוע את הסאונד שלו, יכול ללכת לפלייליסט בערוץ שלי, ולשמוע אותו בוולוג תאילנד שלי, שאני מצלם שם איתו המון, ואתם יכולים להבין כמה שהסאונד איתו הוא צלול וטוב וכיף, ובאמת עשה את העבודה. האם המיקרופון הזה שווה עכשיו? זאת השאלה האחרונה, וזה הבוטום ליין שלנו. האם שווה לכם לקנות אותו? אם אתם באמת רציניים לגבי מה שאתם עושים, להוציא $300 על מיקרופון, זאת חתיכת הוצאה, זה בערך במחיר של גוף של מצלמה שהיא סבירה של DSLR. אז אני הייתי אומר כזה דבר, אם צילמתם כבר הרבה ואתם רואים שאתם נהנים מזה וזה משהו שאתם רוצים להקדיש לו עוד כמה שנים קדימה ולצלם איתו, כן, תקנו, זה בהחלט עושה את העבודה, אפשר לצלם עם זה גם בבית, גם בחוץ, וזה יעשה עבודה נהדרת. אם אתם בהתחלה שלכם, בטח שנראה לי שלא, אלא אם אתם יודעים שאתם כבר עשיתם תכנון מראש, שזה מה שאתם באמת רוצים, כי הדבר הזה הוא מקצועי. הוא מקצועי לכל דבר, ואני הייתי ממליץ אותו לאנשים שהם מקצועיים, שהם יודעים גם מה הם עושים עם הדבר הזה. יש עוד סוגים שונים של מיקרופונים של רוד, והם עולים פחות, ואולי הם יותר משתלמים לכם. המיקרופון הזה הוא באמת טופ שבטופ מבחינתי למה שאני צריך, שזה לבלוגים ולרעיונות שאני מקיים בחוץ. אין ספק שהדבר הזה עושה עבודה נפלאה, הוא עושה עבודה מדהימה. אני מרגיש שאני מקבל תמורה לכל דבר שאני מצלם איתו ומקליט איתו. אז אני מקווה שנהניתם מהביקורת מוצר הזאת. אני רוצה שתשתפו את הסרטון הזה. תגידו לי בתגובות מה אתם חושבים על המיקרופון הזה. הוא שווה את הכסף? לא שווה את הכסף, איזה סוג של מיקרופון יש לכם, אני הייתי רוצה לדעת, והאם אתם תתכננו לקנות אותו, ולאיזה שימושים אתם בעצם חושבים שצריך את הרוד פרו פלאס. אני מאוד אשמח לדעת מה אתם חושבים על זה, אז אני הייתי אלון, אתם הייתם הצופים, תודה שצפיתם, תשתפו את הסרטון הזה, תירשמו לערוץ שלי, יאללה ביי.